אבא, אנחנו מתגעגעים אליך, אנחנו רוצים שתחזור לגור איתנו. כן, אנחנו רוצים שתעזור לי את כל הרגשן. את כל הרגשן. מה אבא? מה אבא? אבא, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו רוצים שתחזור כבר. עמית, תגידי, את רואה עמית, שחקן. דברי לאבא. את ראש החכם. עמית, תגידי לו מה את רוצה. שתעשן את ראש החכם. אבא, אנחנו מתגעגעים אליך. נו, תחזור כבר. ביי! תעשה שלום לאבא.